היום אנחנו עם תמי קרן. תמי, מה שלומך? וואו, אהלן, אלון. אהלן אהלן. אז קודם כל אני אציג את עצמי בתוך השרשרת הזו, שהיא שרשרת טבע, שבמהלכה אנחנו פוגשים אנשים שעוסקים בטבע עם שיגעון כזה מהיום שהם נולדו, ואיכשהו מוצאים את עצמם במיזם כזה או מיזם אחר. ואני מאוד נרגש לפגוש אותך, תמי. למעשה הפגישה הראשונה שלנו הייתה אי שם, אני חושב, עבדנו יחד ברשות הטבע והגנים, ואת היית סוג של מנהלת שלי בנחל מערות, נכון? במרכז הדרכה אקולוגי, נכון. זה היה לפני 20 שנה? נכון, נניח, או נכון, זה יותר. התחיל. נכון, ואז היו לנו פגישות אקראיות, אני כצלם טבע מדי פעם, את ביקשת ממני תמונות לטובת נכון. המגזין של רשות הטבע והגנים, ובין לבין אני למדתי להכיר אותך דרך פרויקט מדהים שאת מובילה אותו במשך ה-200 שנים האחרונות פחות או יותר, שזה כל הנושא של הזיקיות. הייתה לנו עד לא מזמן איזו פגישה מדהימה בגבעה הקטנה אצלי מאחורי הבית בקיבוץ יסור. אז את מבחינתי לגמרי אשת הזיקיות של מדינת ישראל, אם לא של העולם כולו, ואנחנו נלמד להכיר את זה דרך ה-555, אבל מעבר לזה אמרתי לך, מה עוד את יכולה לספר על עצמך? ואת כתבת דברים שאני לא הכרתי, כמו זה למשל שאת גרה בקיבוץ החותרים ליד הים, שלך ולאישך דותן היקר, שגם הוא היה מנהל שלי בחייבר כרמל, ששם ביחד רדפנו אחרי נשרים, עיזי בר, כבשי בר ויחמורים כמובן. אז גם היה לנו את ההיכרות הזו הראשונית. את יוצרת מדי יום, את רושמת, תופרת במכונה הרבה מהבגדים, תופרת את הבגדים שלך, שזה מדהים, את עסק בכדרות, ואת גם כותבת פרוזה, ולאחרונה הוצאת ספר מדהים שגם בו נעסוק בהמשך. אני פשוט מנסה להכניס את הכל תוך כדי, עושה טיולי הליכה, נכון, בערים, בארץ ובעולם, מה שאני לא עושה בכלל האמת, ואמרנו כבר, עובדת ברשות הטבע והגנים, מנהלת תוכן מדעי בתחום שמירה על הטבע, ואת אישה הרבה יותר רצינית ממני, אין לי ספק בכלל, כולנו נדע את זה מהר מאוד. לא אקולוגית, משווים, לא משווים. אקולוגית, זואולוגית, חוקרת פעילה בתחום התנהגות בעלי החיים, ובקיצור, התוצר טבע מהלך. תמי קרן, מי את? אמרת כבר הכל נראה לי. טוב, אז אנחנו נסיים, היה לנו מאוד, בבקשה. בואי נתחיל באמת בהצגה אישית, ואחר כך נתגלגל אל תוך השיחה שלנו. אם אז שואלים אותך מי את, מה תגידי קודם, מתוך כל הדבר הזה שהעלינו עכשיו? כן, אז אני תמיד חושבת שאני זואולוגית. זה הדבר הראשון שעולה לי בכל פורום שאני נמצאת בו. מי אני? אני זואולוגית, אני אקולוגית. גם בשנים שלא חקרתי בעלי חיים, הרגשתי שזאת אני. בנוסף לזה, אני אדם שהוא יוצר כל הזמן, דברים גם בעבודה, אבל גם בדברים אחרי הצהריים, כמו שאמרת, עוד ועוד דברים ופרויקטים שיש לי ומיומנויות שאני מפתחת, משהו שאני פשוט חייבת, לא יודעת לשבת כל כך ולהסתכל על טלוויזיה או משהו כזה, אלא פשוט יוצרת. אני חושבת שהמחקר והיצירה הם כנראה באים אצלי מאותו מקום, אבל הם מתבטאים קצת אחרת. המחקר צריך להיות מסודר, מאורגן, אתה יודע לאן אתה הולך ואתה אמור לענות על שאלות. היצירה היא קצת יותר מתפזרת. נראה לי שאולי בבוקר אני מאורגנת, מסודרת, גם בעבודה, גם במחקר. אחרי הצהריים אני מתפרעת. זאת אני. מדהים, ומעניין שהספר שאותו הוצאת לאחרונה, ואנחנו מבינים, אני יודע שאת בתהליך כתיבה של ספר נוסף, שוב נכון. נעסוק בו, הוא בדיוק הביטוי של ההתפזרות, כי בו גם נראה שיש פה מקום מאוד מאוד מסודר על עמק ונהר שיצא ממש, זה הפוך, אוקיי? שיצא, אני קראתי אותו, אני בגמייה ככה צללתי אל תוך הנופים של דרום צרפת, ויש בו כל כך הרבה דברים, האמת שאין בו כמעט זיקיות, אבל נדבר על זה בהמשך, למה הוצאת את זיקיות משם. אז הוא בדיוק הצד השני שעליו את מספרת? אני חושבת שכן, שלמעשה, בגלל שאני אדם שהוא גם כותב במקצוע שלי, אני עורכת תוכן מדעי, אז יש לי את הצורך לבטא דברים, ובבוקר אני כותבת
מדע בצורה שהיא מסודרת, נתונים ועובדות, ובערב פשוט יוצא לי איזשהו טקסט שהוא מתפרץ, אפשר להגיד ניצץ מתוך רגש, קולח, מתפרץ, כותבת בתנועה חופשית, ופשוט מתוך זה נובע לי סיפור, וככה יצא שכתבתי ספר שהוא גם לא בארץ, והוא קשור מאוד גם להליכה בשטח, לשהייה בשטח, גם להיות בטבע, אבל גם ללכת בטבע, כל מה שזה כולל בתוכו את ההיבט הפיזי, את ההיבט של להיות במקום שאתה לא מכיר. והספר, בגלל שהוא התפרץ לי, אם אפשר לקרוא לו ככה, הוא כלל ככל הנראה הרבה מאוד מהדברים שאני לא התכוונתי, כתבתי קצת יותר בפרי סטייל, פחות ארגנתי אותו מראש, ואם היום אני מנסה לסכם